מה בעצם בת פרעה מנסה לעשות? שהיא רואה תינוק בוכה, היא שומעת עם שבוכה. איך אני יודע שהיא שמעה עם שבוכה ולא רק תינוק שבוכה? כי היא לוקחת את התינוק ומחליטה לחנך אותו להיות מנהיג של העם הזה. והיא מחנכת אותו ללכת נגד הזרם. איך? שהוא יתחבר לחמלה שבו. כשבן אדם מתחבר לחמלה שבו, הוא הולך נגד הזרם. אז נכון, הרצל הלך נגד הזרם. משה רבנו גם הלך נגד הזרם. מן המים משיתיהו. למה הוא הולך נגד הזרם? כי הוא מחובר לעצמו. הוא לא עושה מה שכולם עושים. הוא לא עושה מה שהחברה אומרת לו לעשות. הוא עושה מה שנכון לו לעשות. מה שאמיתי לו, כי הוא מכיר את עצמו. מתוך החמלה שבו הוא מכיר את עצמו. הוא יודע, הוא בן אדם. אני לא חיה. אני לא אתפרנס מרצח עם. אני לא אהיה בשלווה. כלומר, הוא מכיר את עצמו כי הוא שואל את עצמו את השאלה האמיתית היחידה. מי אני? הוא לא מתחמק מהשאלה. זה המצב הנתון. סבל לפניי. עכשיו מי אני? הסבל בא לאתגר אותי, לשאול אותי מי אני? הוא לא אומר הסבל שמה, הסבל בתוכי. וברגע שהוא שואל את השאלה הזו, מתוך תום לבבו, אז הוא מקבל את התשובה. אתה אדם חומל. אתה אדם חומל עם עוצמות. אתה דומה לבורא שלך שברא אותך ככה באדם. אתה יכול ללכת נגד הזרם.